שלום לכם, <coughs> לעוד פרק בפודקאסט מסע בין רעיונות, והיום יש לי את הזכות והכבוד לארח את חבר הכנסת אריאל קלנר, שלום. שלום שמעון, תודה שהזמנת, שלום לצופים. באמת כבוד גדול, כי אתה ממייסדי ארגון חזון לאומי. מה זה הארגון הזה? חזון לאומי, הקמתי אותו עם חברי ישראל שולדינר. ועמדתי בראשו עד 2019 עד שנבחרתי לראשונה לכנסת. כיום מובילים אותו עוד כמה חברים טובים ניסים טובול, דור חרל"פ. הרעיון של חזון לאומי הוא לפתח תודעה לאומית עמוקה, לייצר מנהיגות ציבורית עם שורשים עמוקים, הבנה, רוחב דעת בקרב סטודנטים, בקרב צעירים ובכלל מתוך הבנה שהמאבק היום ומאבק יש לאורך ההיסטוריה יש כל הזמן מאבק בין אימפריות לבין עמים לאומים האימפריות רוצות ליצור דגם אנושי יחיד אימפר... היוונית רצתה ליצור דגם אנושי יחיד ש... כל, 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 כל המרד של החשמונאים הוא, ה... הוא נגד ה... אותן גזרות שרצו לבטל את הזהות שלנו רומא דגם אנושי יחיד בהמשך הגיעו הנצרות והאסלאם כל אחת בדרכה רוצה לייצר דגם אנושי יחיד כל העמים אין לאומים כולם דת אחת העם היהודי חושב אחרת העם היהודי בא יש לו זהות משל זהות יהודית יש גם שבעים אומות ושבעים עמים שגם אליהם אנחנו מתייחסים ופונים כלומר יש לכל עם את הביטוי שלו והיהדות שלנו, הדת שלנו, גם כן היא ביטוי לתרבות, ללאומיות שלנו. אנחנו נמצאים גם היום במאבק. המאבק הזה הוא מאבק אדיר, יש מאבק פיזי מול האסלאם שרוצה לפגוע בנו פיזית, הערבים, כן, האסלאמיסטים. האיס, ושאר חורשי רעתה של ישראל? חורשי רעתה של ישראל, הפיזית, במובן הקיומי. ויש תנועה עולמית. הפרוגרס, ה, השמאל העולמי, שרוצה ליצור איזה דגם אנושי אחיד. בחסות מתק שפתיים, פלורליזם, משהו כזה, בואו נמחוק את כל הזהויות. איך, השיר של ג'ון לנון, Imagine all the people, no religion, אין כלום, אין, אין דתות, אין עמים, אין שום דבר, כל העולם רקמה אנושית אחת. מה זה אומר בעצם דגם אחיד? שמה? שלא נהיה בכלל אה, שייכים. לאיזושהי קבוצת השתייכות, לא לאום, לא דת, לא משפחה, לא כלום? בקצה אולי כן, בקצה אנחנו רואים שגם המאבק הוא נגד כל המרכיבי הזהות של האדם. שיש, יש, יש גישה שאומרת שהאדם הוא אה, אה, תבנית נוף מולדתו. אה, אני, אני זה לא רק אני, אני זה תוצאה של... אה, שלושת אלפים חמש מאות שנה של קיום יהודי של אלפיים שנה של מסירות נפש בגלות של מסורת שעברה בין הדורות אם תרצה 23 אלף חיילי צה"ל שנפלו על הגנת אה, כדי שאני ואתה נוכל לדבר כאן אנחנו, אני, תוצ, אנחנו תוצאה של משהו אני לא רק, אני גם אסיר תודה אבל אני גם נושא זה חלק מהזהות שלי כלומר לא גם בכל מובן שהוא אני בן של ההורים שלי אני הנכד של סבא וסבתא שלי אז זה המשפחה אני שייך לעם שלי לכל אדם יש את הזהות הזאת, אבל אתה בא, ומאחורי איזשהו מסך בערות כביכול. היא זהות שניתנת לבחירה? יש דברים שהם לא ניתנים לבחירה. כלומר, מה זה לא ניתן לבחירה? יש נתון בסיסי שממנו אתה לא מתחיל. מן הסתם אתה יכול לבוא לידי ביטוי. אבל אתה לא יכול, אתה יודע מה? אתה גם לא יכול להתכחש לו. למה אז... לא? אני אומר לך את זה ככה. מה זה יהודי שלא שומר מצוות? איך קוראים לו? יהודי חילוני נכון מה זה נוצרי בין דת הנוצרית אמריקאית לנוצרי לא יודע מה ש... שלא הולך לכנסייה שלא מקיים את הדת הנוצרית הוא לא יהודי שלא אומר מצוות הוא, הוא לא יהודי לא דתי אלא הוא נוצרי לא דתי הוא, הוא אמריקאי זאת אומרת יש איזה הוא לא יהפוך להיות יהודי פתאום אלא אם הוא ישנה לגמרי את זהותו כן על ידי גיור ו... וזה כבר שינוי מוחלט של הזהות אבל ההגדרה של האדם היא בסופו של דבר היא ניתנת לו יש לו איזה נקודות שממנו מתחיל אתה אה, אני יהודי אני גבר אני אה, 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 אבא אני בן אני, אני, אני נשוי ל... נשוי לליאת לחמישה ילדים כן בנוסף ל, אה, לכל שאר הדברים שמנית זאת אומרת אני זה, זה, חלק מתו, אה, זה חלק אינהרנטי ואדם לא יכול להיות שלם אתה גם לא יכול להתייחס לבן אדם בצורה רצינית אם אתה לא מתייחס לזהות שלו. אם אתה מתעלם מהזהות של האדם, אתה בהכרח, אתה לא תגיע לכלום, אתה רק, אתה, אתה אולי תמוטט אותו, תקרע את החברה לגזרים, אתה תיצור אומללות בעולם, אתה לא תיצור, הדברים האלה הם כל כך טבעיים ואנושיים והכרחיים לאדם, הם חלק מהמרכיב, מהמרכיבים שלו שאי אפשר בלעדיהם. עכשיו, הניסיון הזה... הוא גם היום בהתמודדות, ואנחנו רואים את הניסיונות האלה, אם זה באקדמיה ואם זה דרך המערכות הגדולות, האליטות התרבותיות, המשפטיות, התקשורתיות, ובכל העולם. שמה הן מקדמות? הן מקדמות שיח שבא וליצור ה... של רקמה אנושית אחת. אמרנו, בואו נמחק את הזהויות, בואו נבטל את העבר. כן, ואגב זה השמאל ביסודו, כן, המרקסיזם, כן. עולם ישן נחרימה. עולם ישן די יסוד נחרימה, לא אל, לא מלך, לא עם, כן, ההמנון האינטרנציונל. אז כמובן שבעבר זה היה הנושא של הפועלים, והיום זה כבר זהויות אחרות לגמרי, אבל המטרה היא בסוף לפורר את הזהויות שהאדם בנוי מהם. עכשיו, זה מאבק אדיר. המאבק הזה לובש צורות ויורד מצורות, ו... חזון לאומי אנחנו תראה אחד הדברים שמה שהקים את חזון לאומי נקרא לזה תודעתית זה, זה הנושא של זה הגירוש מגוש קטיף מבחינתי זאת אומרת העקירה שהייתה מגוש קטיף וההבנה שלא מספיק שמבחינה פוליטית הימין יגיע לשלטון או יקבל רוב בבחירות אלא בסוף אם האנשים שנמצאים שם לא מסוגלים להבין את התודעה ואת הלכי הרוח הם בקלות יוכלו להגיע למחוזות רעים מאוד או אפילו לא רעים מאוד הפוכים ממה שהם בעצמם והאמינו בו ובוודאי שהפוכים מאלה שהם נשלחו אליהם ולכן המתה, הקרב הוא קרב תודעתי מלחמת רעיונות אדירה שאת זה אנחנו רואים אם תוכל לשרטט לי את הקו בין איך שאתה רואה את הסיבות שגרמו לגירוש גוש קטיף לבין הרעיונות של הפרוגרס שאותם תיארת לפני זאת אומרת יגידו לך שבסופו של דבר מי שביצע את הגירוש שלהם כמו שאמרת הם אנשי ימין וזה מסיבות ביטחוניות שכמובן היום מתבררות כמה הן לא היו שוות כלום ההערכות הביטחוניות שלפני אבל הסיבות יאמרו לך זה סיבות ביטחוניות דמוגרפיות איך אתה רואה את זה שזה קשור למלחמת הרעיונות, לתודעה, ואם היינו מעמידים שם באותו זמן הנהגה ימנית אחרת, אולי זה לא היה קורה. אני אגיד לך, אתה יודע, קודם כל אני ראיתי אני רואה את זה סוציולוגית. ראיתי את זה אז כבר סוציולוגית, כי זה גם קשור לתקופה שבה... Uh, התחלתי יותר, התחלתי לשמור מצוות, למעשה לקחתי, קיבלתי על עצמי עול מצוות, זה, זה ברמה האישית, אבל שמתי לב לנקודה מעניינת, ככל שהציבור היה, האמת שזה עדיין נכון, ככל שהציבור הוא יותר מחובר למסורת שלו, לדת שלו, לערכים הלאומיים שלו, לציונות, לאהבת הארץ, את כל הערכים המכוננים האלה, כמו שאמרת לזהות, לזהות שלו, לזהות שלו, הוא יותר מתנגד. למסירת חלקי ארץ, אבל לה... יהיו הסיבות אשר יהיו. והמחנה השני, גם אם הוא משתמש פתאום בטיעונים אחרים, כאלה ואחרים, יהיו אשר יהיו, בדרך כלל, שוב, אם אתה מסתכל על זה במובן הרחב, המספרים הגדולים, כן? כמובן שיש חריגים בכל מקום, אבל אם אתה מסתכל על המספרים הגדולים, בסוף אתה כן רואה שככל שהוא מתרחק מאותם ערכים זהותיים, יהודים שלו, לאומיים שלו, הוא תומך יותר. והסיפור הוא, אתה יודע מה, יאיר לפיד כתב, אנחנו, <laughs> הוא כתב את זה אז, הוא אמר, זה היה הרי בשביל ללמד אותם לקח. כן, הטור המפורסם בידיעות. הטור המפורסם בידיעות. עכשיו, זה, זה, הוא, הוא אמר את זה שנה אחר כך. כל מי ש... הה, הגופים שקידמו את זה, עכשיו, אתה יודע מה, אני אקח אותך כמה שנים אחורה, הסכמי אוסלו. הסכמי אוסלו, אני זוכר את זה, כי אני... אני אגיד לך, אני אקח את זה עוד אפילו, קצת סיפור אישי. אני נולדתי בשנת שמונים. אני חוויתי, אני בילדות שלי, הציונות אצלי, היא אף פעם לא הייתה מובנת, היא... הקיום נקרא לזה של המדינה, היא לא הייתה מובנת מאליה, וכל קיבוץ הגלויות לא היה מובן מאליו, כי מהסיבה פשוט הסבא וסבתא שלי היו מסורפי עלייה. אימא שלי עלתה לארץ, הם... מאיפה? מרוסיה, mm -hmm. ו... וסבא וסבתא שלי נשארו שם, ולא נתנו להם לצאת. ו... ועשר שנים של סירוב עלייה הם היו שם, שאני זוכר את הילדות שלי מאוד מאוד קטן הייתי, אבל אני זוכר שאני ידעתי שיש לי שר וסבתא אי שם רחוק מאוד, והם לא יכולים לבוא. כשאני הייתי שומע את הסיפורים על המעפילים ועל זה שלא אי אפשר להיכנס לארץ, אז, אז בסדר, זה לא הבריטים שולטים פה והאוניות מגיעות ושולחים אותם חזרה, זה פשוט שמה. אבל יש משהו ש, שקורה, זה לא כזה מובן מאליו. עכשיו בגיל שבע וחצי, שמונה, סבא וסבתא שלי עלו לארץ והכרתי אותם, ואני בהמשך, סבא שלי והרבה מאוד שיחות, וגם באמת היה עשה הרבה מאוד, הרבה מאוד פעילות ציונית שהם עשו שם, ובעצמם התחברו לזהות היהודית שלהם, דווקא שם בבית העבדים הסובייטי, ועברו שם הדברים שעוד שבע... יותר הנכיחו לי את ה... כמה שזה לא מובן מאליו. אבל כל זה במקביל, אני מאוד תמיד הייתי, הציונות, נקרא לזה הציונות, תקומת ישראל, כל הדור המופלא של למחתרות, זה, זה, זה תמיד מאוד מאוד דיבר אליי, קראתי ספרים של ילדים, אחרי לא, זה קצת יותר מבוגרים, תמיד זה הרשים אותי מאוד, והייתה לי איזו אפילו תחושה של החמצה הרבה פעמים, מה, אה? לא נולדתי בתקופה הנכונה, ו... איפה הייתי... אני אני לגמרי מתחבר להרגשה הזאת. כן, נכון. עכשיו, מתי זה עוד יותר היכה בי? סוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90. אני כבר מתחיל פחות או יותר לעמוד על דעתי, אתה בגיל זה. עדיין ילד, אבל מתחיל, ואני חוויתי את התזוזה האדירה בשמאל, מציונות ואהבת הארץ, מעבור מערכת החינוך, ל... איך קרא לזה? רון פונדק, מאדריכלי אוסלו, עידן אחר, הוא קרא לזה. הוא אמר שהסכמי אוסלו לא נועדו בגילוי לב הוא אמר את זה שנים אחר כך לא נועדו להעביר רק את השלום ואת ההסכמים ואת ה... לא. הם נועדו להעביר את ישראל מעידן של יהדות לעידן של ישראליזציה ככה הוא קרא לזה במקום יהוד ישראליזציה להיות עם נורמלי עם ככל העמים אתה קורא את הספר מזרח תיכון חדש של שמעון פרס זה לא ביטולי זהות יהודית זה ביטוי לעולם חדש עולם חדש שבו אין זהות זהו, אנחנו כולנו אה, בזה, לא האחווה הלאומית כן? אלא האחווה הבין, בין עמים עכשיו אם אתה מבין את הנקודה הזאת אתה, אתה מבין את, אה, עכשיו אני חוויתי את זה אני, אני זוכר שגם כן ראיתי את, את זה בעיניי את התהפוכות האלה ואינסטינקטיבית הרגשתי שדורסים את הזהות שלי, אינסטינקטיבית, הרגשתי שלא תמיד היה לי את הכלים להביע את זה, אבל אני זוכר שגם בבית הספר הריאלי בחיפה הייתי הימני בין היחידים, ותמיד הייתי עם דעות, הרבה מאוד גם כן שוב בזכות שצריכות עם סבא שלי שככה נתן לי את עמוד השדרה הזה, לעמוד איתן מול רוחות סוערות, ראיתי את זה מול, מול המורים, ראיתי את זה מול המערכות, אתה רואה את השינוי הזה, ו, ועם, והגירוש והעקירה זה כבר התוצאה, זה עוד שלב. זה יותר מזה, ניתחת עכשיו את כמה ההחלשה בזהות של העם או של האדם מובילה אותו להיות פחות קשור לארצו, מולדתו, עברו. <coughs> יש כאן אבל עוד משהו. לפני כמה פרקים היה כאן שגריר ארה״ב לשעבר דייוויד פרידמן. והוא כדיפלומט, <coughs> הוא אמר משהו שהפעים אותי. הוא אמר, כשאנחנו אומרים ל... אומות העולם, גם במדינות ערביות ואולי בפרט במדינות אה, ערביות מוסלמיות, שקבר רחל, קבר יוסף, הר אה, הבית, כל המקומות שמכונני הזהות שלנו, הם שייכים לנו ולכן זה צריך להיות בשליטתנו, זאת סיבה מספקת והם מבינים את זה, למה זה צריך להיות. בשליטתנו. זה לא רק טיעון שאנחנו צריכים hmm, לכסות עם איזה טיעון ביטחוני, שלומר, לא, נכון. אם תעביר את הגבול ואם תעביר זה יכול לפגוע באנשים. לא, זה שלנו, וזה טיעון זהות, זהותי, וזה טיעון זהותי שמתקבל גם. נכון. וזה נכון. הפתיע אותי. אתה יודע, אנחנו נמצאים בדיוק במרכז של ההתנגשות. אנחנו, כמו שאמרתי, אחרי שאתה האימפריאליזם המערבי הפרוגרסיבי שמנסה ליצור רקמה אנושית אחת נטולת כל זהות ולפרוק הכל ומצד השני אנחנו נמצאים במרכז ההתרחשויות מול האסלאם הכי רדיקלי, הפונדמנטליסטי, גם שם אנחנו לא נמצאים, כן? אבל הוא לא מוכן לזוז מילימטר קדימה, אין כלום אצלנו, זה רק האסלאם כמו שהיא הייתה במאה השביעית, כמו שהוא היה במאה השביעית. זה כמה שכבות, זה זהות אסלאמית, זהות שבטית. שבטית, ו... כן, ודאי, כן. יש שם זהויות, <מובע> אבל ההתנגשות, ואנחנו נמצאים במרכזה, ואלה שחוללו את הסכמי אוסלו, ואלה שמנסים כל הזמן, אותם, אותה גישה פרוגרסיבית, אותה תפיסה פוסט-ציונית, היא, אה, היא נתפסת בידי הצד השני, בידי הערבים, בידי המוסלמים, כמשהו, אתה יודע, זה, זה הם, הם, הם רואים מולם, זה, זה שני דברים, אחד הם בזים לך, והשני אתה מפחיד אותם. למה הם בזים לך? הם בזים לך כי מבחינתם אתה אה, זורק את התרבות שלך. יותר מזה, זה, זה מבחינתם אתה לא הבנת על מה המאבק. זאת נכון. אומרת, מבחינתם אנחנו בעיצומו של מאבק היסטורי של אלפי שנים, כן. ואנחנו רק פסיק. עד הערבים אומרים לעצמם אנחנו רק פסיק בהיסטוריה של אבותינו שלחמו מול היהדות מול הכופרים וכולי ומבחינתם לא חשוב להם להכריע בכאן ועכשיו הם מבחינתם מסתכלים לטווח ארוך שהזהות שלהם תנצח את הזהות. שלנו. אני אומר לך עוד פעם, אני אחדד את זה. יש שתי, שני מאבקים מבחינתם. מבחינתם הם רואים את זה כמוסלמים, והם הם בזים לך על כך שאתה רוצה הכל כאן ועכשיו, ונגיע לקץ ההיסטוריה ו, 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 וכולי וכולי. ומהצד השני אתה איום עליהם, כי העולם המערבי הוא גם איום עליהם. הם, לא, הם מפחדים שאתה תכניס להם את כל התרבות הפרוגרס ואת כל התרבות המערב המתירנית הזאת. לתוכם אז אתה ואתה אומר להם בואו נעשה מזרח תיכון חדש בואו ביחד נשב כולם יחד זה מבחינתם אתה עכשיו מכניס אותם לאיום יותר גדול מאשר אם היית אומר להם קבר רחל ומערת המכפלה שלי ואני אלחם פה עליהם עד טיפת דמי האחרונה וכמובן הדבר הזה נועד לכישלון זה חוסר הבנה מוחלט ולכן זה גם יתפוצץ פה ויתפרסק בדם יזע ודמעות אבל ה... הגישה הזאת היא גישה שאתה חייב גם להתמודד איתה כי אנחנו נמצאים באמת אנחנו מצד אחד רוצים להיות, אנחנו חלק מהעולם המערבי, אם נרצה או לא נרצה, במובן הזה של קדמה וטכנולוגיה ו... ו, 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 מדע, ו כלכלה, מדע, כלכלה, ביטחון, הכל. כן, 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 אנחנו שייכים לעולם החופשי, לעולם, לעולם שרוצה, אנחנו הנחלנו את הנושא הזה של חירות אדם, אנחנו לא, לא רוצים לחזור אחורה למקומות אחרים. אבל מהצד השני, יש לנו את הזהות שלנו, הפרטיקולרית שלנו, הלאומית שלנו, היהודית שלנו. זאת אומרת, אלפי שנים, זה, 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 זה... אוצר אדיר. ושאסור לנו לוותר עליו, ואין לנו את הזכות לוותר עליו. מה הם האיומים שאתה מזהה היום? האיומים האלה לא... האיומים אי... הקונקרטיים. אתה כן, נגעת כן. באמת, פתחת, באיום הרעיוני mm -hmm. של לעשות, להתנתק מהזהויות שלנו, ושהאדם כביכול, להסתכל עליו כאטום בודד. כחבצלת על המים בלי שורשים. מה עם האיומים הקונקרטיים? כן, אז יש את השיר המפורסם של נתן אלתרמן, אמר השטן, הנצור הזה, איך אוכל לו, עמו האומץ והתבונה, ובסוף הוא אמר, רק אקהה את מוחו ושכח כי הצדק עמו. אם אין... זה הוא כתב, את השיר הזה הוא כתב, בערוב ימיו, ואני חושב, אם זיכרוני לא מתני, ביתו. פרסמה את זה אחרי מותו כבר. Mm. כלומר, השיר הזה הוא אומר, האיום הכי גדול עלינו זה אובדן האמונה בצדקת הדרך. עכשיו, איפה האיומים הקונקרטיים האלה פוגשים אותנו? אותו אימפריאליזם, אותו אימפריאליזם אירופאי-מערבי, אנחנו פוגשים אותו היום בשלל עמותות ושלל מאבקים שממומנים על ידי מדינות זרות. כלומר, מדינת ישראל היום היא נאבקת מצד אחד מאבק פיזי מול אויבי, מול המחבלים, מול הטרור האיסלאמיסטי, מול אויבים אחרים, איראן וכולי, ומהצד השני כל הזמן מדינות אירופאיות שבאות ומספרות כמה הן כשרות וכמה הן... אבל מהצד השני מתערבות בענייני הפנימיים של מדינת ישראל כמו שהן לא מעזות להתערב באף מדינה אחרת Uh, אני הקמתי את השדולה למאבק בדה-לגיטימציה בכנסת הקודמת, אני מתכוון להמשיך בכל הכוח להיאבק על הנושא הזה, כי זה נושא קיומי. אתה uh, קח את המאבק למשל על יהודה ושומרון. מהצד האחד, כל הבנייה הערבית בשטחים הפתוחים וכל ההשתלטות שעמד נעשית במימון אירופאי, בלי אירופה, הם, הם לא יכולים, אין שם כלום. הכל, וגם כתוב לך, זה ממשלת שווייץ, זה ממשלת ספרד, זה ממשלת זה, הם כל מגיעים בזה, גרמניה, כולם, uh, כן? אחד, שתיים, שלוש, כל מקום, מי שהם שממד... פשוט מממנים בצורה שיטתית. מהצד השני יש לך מאבק משפטי. הם מצ... ארגוני שמאל שממומנים על ידי מדינות זרות, מציפים את מערכת המשפט בישראל. בעתירות, שונות ומשונות, פעם זה על עמונה ונתיב האבות ומצפה כרמים וכל מה שאתה רוצה, כן, מאחזים והתיישבות יהודית ואני לא מדבר נגד חיילי צה"ל ותמיכה בטרור והגנה על טרוריסטים כל אלה מהצד אחד ומהצדה. השלישי מאבק על התודעה קמפיין אלימות המתנחלים מאיפה הגיע קמפיין אלימות המתנחלים? שגנץ אני חושב כיכף בה גנץ, זה הגיע לגנץ ולעומר בר-לב, כדי שהם כבר יבואו ויתנו את ה... הם הגיעו לדיונים, כדי, כדי שיטפלו בתופעה הנוראית הזאת. Mm -hmm. אבל זה קמפיין שתודלק במיליונים רבים. במיליונים רבים. דרך אגב, אתה, אתה מבין שההיקפים של, אה, של התמיכה האירופאי, של מדינות, אני מדבר עוד פעם, ממשלות זרות בישראל בעשור האחרון, 893 מיליון ש"ח מעל זה. כן? זה, אלה ההיקפים. תקפים מטורפים. שוב, כמה? 893 מיליוני שקלים. על ידי ממשלות. ממשלות. זה, זה, זה באמת סכומים אדירים, כי לראות, אנשים אולי לא, לא יודעים כמה עולה לשים שלט בכניסה לירושלים, אבל זה אלפי שקלים ליום, mm -hmm. על אוטובוסים. זה באמת א, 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 סכומים שאנשים פרטיים וארגונים פרטיים, קשה להם מאוד להתמודד ולספק. כאלה כספים. באמת רק ממשלות יכולות לעמוד בזה. יתר על כן, ממשלה, יש בין מדינות יש יחסים אחרים. מדינות חברות באו"ם, בנאט"ו, מדינות יש להן צבאות, יש להן... זה מדינה. מדינה לא יכולה, הכלים של מדינה לבוא ולהתערב בריבונות של מדינה אחרת, במשחק הדמוקרטי הפנימי שלה. זה מגיע לאבסורדים, אתה מבין שהם קמפיין ההדתה. על ידי גרמניה? קמפיין ההדתה, מה זה הדתה? זה ילדים יהודים בבתי ספר במדינה היהודית? האם הם צריכים ללמוד יותר תכנים יהודיים כאלה ואחרים או פחות? מי מממן את זה? ממשלת גרמניה. איפה... ארגון מולד קיבל כסף מממשלת... מקרנות גרמניות. אתה מבין שאנחנו... תראה, אני את צהר. איפה רואים את המסמכים לזה? איך אני יודע? קודם כל יש ספר מצוין של מתן פלג, מדינה למכירה. שפרסם ויש שם את זה. היום כבר, בזכות חוקים שעברו, אתה יכול להיכנס לגיידסטאר, לראות כל... אם uh... אני עושה היום ארגון מולד, אני רואה ממשלת גרמניה? אתה תראה, כן, כן, אתה תראה ממשלות זרות, אתה יכול להיכנס שם בפנים, אתה תראה גם מ, מי תרם לך, פעם זה קרן רוזה לוקסמבורג, פעם זה פרדריך בל, כל מיני קרנות, שזה קרנות ממשלתיות, כן? זה לא... זה קרן, פעם אתה רואה מימון ארגון כזה, mm -hmm. מטעם ממשלת שוויץ, פעם, אתה רואה ארגונים. מדינות פשוט מתערבות במדינות אלפיים שנה אחרי שרדפו אותנו גירשו אותנו אה, אינקוויזיציות פרעות כל מה שאתה רוצה בסוף בקצה גם שואה אחרי שנשארנו, אחרי שנשארו מתי מספר יהודים באירופה תחת אשר היינו ככוכבי השמיים לרוב והקמנו את המדינה שלנו, מגיעות המדינות האלה למדינת ישראל, נכנסות אלינו לפה ומתערבות בענייניה הפנימיים של המדינה במטרה להחליש אותה, זה בדיוק השטן הזה שבא, אה, כן, השטן במטאפורי, כן, אבל גם, אה, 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 כן, זה שבא ומכניס לך את היצר הרע הזה, שבא ומקהה את, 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 את החושים, ואתה כבר לא יודע שהצדק איתך, כי אז אומרים לך קמפיין אלימות המתנחלים. ואז כשמדברים על קמפיין אלימות המתנחלים כל הזמן, אז כולם בטוחים שהמתנחלים אלימים. כן, הוא חוק. ואז ש... המשטרה מצליחה, והשב"כ צריכים לעצור מתנחלים בכל הכוח, נכון? להפעיל עליהם את כל ה... ולענות אותם, ובכל שיטה שהיא, ולרדוף אותם. כי יכול להיות כאן תופעה. כי יש כאן תופעה שצריך למגר אותה, ויש דיונים בכנסת, ואנשי השמאל וחברי הכנסת שלהם צריכים, דורשים תשובות מה, מה, מהמפכ"ל, ואיפה אתה? וכל אירוע, חריג ככל שיהיה, של אלימות, שבוודא תופעה היא מהצד השני זאת אלימות אבל אתה ממקד ועושה פוקוס או שזה נושא של הדתה או שזה נושא רק, רק לאחרונה כל הסיפור שעם, עם אבי מעוז גם, גם פה מעורב, מעורבות עמותות שממומנות על ידי כסף זר אגודה לזכויות האזרח עמותה שמקבלת מיליונים רבים אז אתה מבין שיש פה משהו שיטתי ונגד המשהו השיטתי הזה, ישראל אסור לה, היא לא יכולה לעצום עיניים, אסור לנו לעצום עיניים. ומה הדרך הכי טובה לעצור את זה? יש מספר דרכים. דרך אחת היא כמובן להציף את הנושא הזה. שקט הוא רפש, אמר ז'בוטינסקי, אנחנו לא, לא שותקים, זה מאבק דיפלומטי. יש נושאים חקיקתיים, שאני מתכוון לפעול, בכלים הפרלמנטריים, בכלים החוקיים השונים. לבחון את הדברים להיכנס לאהובי הקורה אם זה בהגבלה של המימון שלהם במיסוי כבד של כל עמותה אם זה להוציא את העמותות האלה מצה"ל אתה יודע אני נכנס אותך לצה"ל אתה יודע אפשר לדבר אפשר להתווכח וזה נושא לדיון אחר לגמרי האם ראוי לשלב נשים בתפקידים כאלה ואחרים בצה"ל כן או לא מוכן לשמוע ולדון על כל נושא כזה. מה אני לא מוכן זה שעמותה ש... שממומנת על ידי כסף גרמני משל מדינה תבוא ות... ו... ותראה את היעד שלה להטמיע את זה וזה מה שקורה כן ארגון אישה לאישה זה ארגון שממומן בכסף של גרמניה זה, זה, זה לא הגיוני הם בטח לא אכפת להם תראה כשאני, כשאני בא ומתווכח עם מישהו אה, האם צריך לעשות ככה או אחרת ושנינו רוצים את טובתו של צה"ל ואת עוצמתו וכוחו כדי שהוא יוכל להמשיך להגן על מדינת ישראל זה דבר אחד אבל כשהאינטרסים של שנינו הם שונים לחלוטין מה, מה, מה אכפת להם הם לא אכפת להם בכלל אני אומר להם זה מחליש את צה"ל אתה יכול להגיד להם זה יחליש את צה"ל הם יגידו לך מה אכפת לנו זה אדרבה נו <laughs> <laughs> אז בוא, בוא נמשיך איך אפשר ל... זה אלה דברים שצריך לטפל בהם, אנחנו לא יכולים להבליג על דברים האלה. זה על עמותות של כל הקשת הפוליטית, מימין ומשמאל? מבחינתי גם עמותה, מ... אם יש כזאת מימין, שבאה ורוצה ל... לחנך את זה שהיא... לא, שהיא מקדמת ערכים בניגוד לערכי הממשל... ממשלה הנבחרת. אין לי בעיה. ממשלה הנבחרת, גם אני, הממשלה הקודמת לא הייתה ממשלה שאני בחרתי בה. זה לא, ואני רוצה אותה. אנחנו, ואני, בוודאי שאני בעד פעילות של עמותות, ואפשר לפעול, עמותות, הכל בסדר. ש, ו, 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 וחברה אזרחית תוססת, אני בעדה, אופוזיציה וקואליציה כאחד. אני לא מוכן, וזה לא משנה אם זה בעד הממשלה או נגד הממשלה, שמדינה זרה תתערב בעניינים הפנימיים של מדינת ישראל. זה דבר שהנשיא לש... העליון לשעבר מאיר שמגר שזה צריך להדאיג, אמר שזה צריך להדאיג הנושא הזה של התערבות מדינות זרות צריך להדאיג כל מי שדמוקרטיה אמיתית חשובה לו. זה כן, הדברים האלה אני חושב שלא צריך ללכת, זה ברור, אני חושב כשמש שהדברים האלה צריכים טיפול שורש אי אפשר להבליג בנושא הזה ואנחנו צריכים לטפל בנושא הזה. חוץ מזה, חוץ מזה, מדינה דמוקרטית מתוקנת במדרג הנורמטיבי מי שצריך לקבוע בה זה האזרחים אזרחי המדינה הבוחרים הרוב העם הוא הריבון העם הוא הריבון והרוב הוא המנג... המנגנון כדי שלא תהיה פה אנרכיה וכדי שאני אה, יוכל לקבל את דעתך גם אם אינני מסכים לה נקבע על ידי זה שאני ו... ואתה נלך אה, נשאל מי בעד הדעה שלי מי בעד הדעה של שמעון נראה מה יגיד הציבור, ואני אנסה לשכנע פעם הבאה יותר טוב אם הפסדתי. הדרך הזאת של מה שקורה... כדי שקורא... למנוע נחיה וכדי למנוע עריצות. <אנ> נכון, בוודאי. בוודאי, כדי למנוע עריצות, זה, זה נקודה מאוד מאוד חשובה שדייקת כאן. ולכן הדמוקרטיה היא באמת השיטה הזו. תגידי שיטה לא טובה, הכי פחות גרועה, בסדר. אמר צ'רצ'ל, הכי פחות גרועה. <אבל>, אבל מה שקורה במדינת ישראל... מאז, ש... וגם פה זה עניין של השמאל, ימין ושמאל וכל מה שאנחנו מכירים, מאז שהוא איבד את השלטון ואיבד את הרוב בעם, הוא העביר את המשקל למנגונים הבלתי נבחרים ובראש מערכת המשפט. מערכת המשפט על שלל, אם זה בג"ץ בראש, אבל היועץ המשפטי לממשלה, שזה תפקיד שאין לו אח ורע בשום מדינה בעולם. הצעת החוק הראשונה שאני הגשתי זה היה לפצל את התפקיד, נכון. של היועץ המשפטי לממשלה. בגץ כמובן צריך לשנות כל השיטה הזאת. שמה בעצם הפיצול אומר? ש... תפקיד אחד, ש... לייעץ כן, לממשלה, תפקיד. שהמדיניות שלה תעלה בקנה אחד עם החוק, ותפקיד שני, ש... שהיועץ יוכל להגיש כתב אישום נגד נבחרי הציבור. אני אגיד לך את זה ככה. החוק, המצב האבסורדי הוא, והניגוד העניינים המובהק הוא, שאדם אחד, יש לו גם את הכוח, הוא גם המייעץ של הממשלה, מה צריך לעשות מבחינה משפטית, הוא גם התובע הכללי, כלומר הוא מאמי, אחראי אם לפתוח בחקירה, לה, ואם להעמיד לדין כל אחד מחברי הממשלה וראש הממשלה בראש, אבל גם כל אחד מהשרים, ובנוסף לזה הוא גם הסנגור של הממשלה, מול ערכאות, כן? אתה עוטר נגד הממשלה, הוא זה שאמור לייצג את הממשלה. במילים אחרות הוא גם השוטר, גם השופט וגם התליין. זאת אומרת הוא <laughs> גם <laughs> חוקר, גם... <laughs> <laughs> תופס אותך גם חוקר וגם בסוף מוציא אותך להורג. כן, והוא גם מייעץ לך מה לעשות כדי שבטח לי, ואם לא תקבל את עצתו, תחשוב מה יהיה דינך, כן? הוא גם אומר לך לאן ללכת, כן? עוד לפני שהוא תפס אותך, כדי שבטעות לא תעשה טעויות. זה ניגוד עניינים לא נורמלי. זה ניגוד עניינים שלא קיים בשום מדינה תוקנת בעולם, שאדם אחד, ואתה יודע מה, התפקיד שלו לא מוסדר בחוק. אין חוק. אתה יודע, עוד לפני שהם מדברים על הפיצול, צריך להגדיר את הסמכויות שלו בחוק. הוא שואב סמכויות לעצמו עוד ועוד ועוד ואין שום הגדרה בחוק, אין חוק, יסוד, יש חוק יסוד הממשלה, יש חוק הכנסת, אין חוק יסוד הכנסת, אין חוק יסוד היועץ המשפטי לממשלה, גוף שאתה, שלקח לה, וזה לא משנה מי יהיה שם זה יכול להיות אדם עם כיפה וזקן זה יכול להיות מישהי אחרת וזה יכול להיות גם אחד מהל"ו הצדיקים אני לא רואה במדינה דמוקרטית כמו שאמרנו שהיסוד שלה זה הפרדת הרשויות ושאיך אמר הלורד אקטון כוח משחית וכוח בלתי מוגבל משחית בצורה מוחלטת כן אז, אז אתה, זה מה שאתה מייצר פה ואנחנו רואים את החולאים האלה במערכת האכיפה כן כל מערכת האכיפה לא ביקורת לא, לא בקרה אין איזונים אין בלמים אלה דברים שצריך לתקן אותם מן היסוד במיוחד שעכשיו תשאל למה השמאל תומך למה השמאל תומך הרי אני בוא נגיד ככה אם בבג"ץ היו יושבים מועצת החכמים של ש"ס אני מניח שהשמאל לא היה תומך בזה שה... בכוח כל כך... בכוח, שהביקורת תהיה ביקורת שיפוטית על החלטות הכנסת בידי מועצת החכמים של ש"ס. אני חושב ש... תחושה, לא יודע. לא בדקתי את זה מחקרית, אבל יש לי איזו תחושה כזאת שכנראה זה לא היה קורה, נכון? יש לי מה לומר על מועצת השורא שזה כן. אז גם אם כן, מועצת השורא ראינו את ה... אבל... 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 אבל כל... מה שנקרא, יש לנו שליטה שם, והם עושים מה שאנחנו רוצים, אז... ומקדמים את הרעיונות שלנו, והם החברים שלנו, והם חברים אידיאולוגית שלנו, אולי גם לא רק אידיאולוגית, לא רק אידיאולוגית אז אנחנו בעד לתת לקבוצה קטנה כוח בלתי מוגבל. על דבר הזה אנחנו חייבים להיאבק. חייבים, חייבים להיאבק. זה, זה לא דבר שאנחנו יכולים להשלים איתו, אנחנו צריכים שתהיה פה מדינה מתוקנת. גם חשוב לומר שהאינטרס של ביזור הכוח הוא אינטרס של ימין ושמאל כאחד. <עד> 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 כי עכשיו... הימין נמצא בשלטון והשמאל נמצא במערכת המשפט, אבל זה גם יכול להיות להפך. ואנחנו לא רוצים להגיע למצב שבו מערכת המשפט הימנית תדרוס את השמאל שנבחר. ולכן הדרישה הימנית הנוכחית, לאזן בחזרה בין הרשויות, זה אינטרס של כולנו. אתה רואה מקום הברית היום, שבית המשפט נוטה ימינה, נוטה לכיוון השמרני יותר, אז פתאום השמאל שם הוא נגד אקטיביזם שיפוטי. כי מה בית המשפט היחידי, זה בית המשפט העליון לא יכול להחליט שזה לא, לא בסדר. לא, זה... הדבר הזה הוא פשוט לא... אני רוצה שבמדרג... לרשות השופט יש תפקיד מאוד חשוב, כן? היא צריכה לשפוט, היא צריכה לדאוג שכולם ישמרו על החוק, שלא כל אחד... אבל היא לא תקבע את החוק. היא לא יכולה להיות זאת שמחליטה לגבי בתחומים ערכיים. היא לא יכולה להיכנס לתחומים שהם לא בשליטתה, היא לא יכולה, יש נושאים כמו זכות עמידה, אם אפשר, אם אתה רוצה, אפשר להיכנס גם לזה. יש דברים שלא הגיוני שכל אחד יוכל לבוא לבית המשפט העליון לקבל סעד, ובית המשפט העליון יהיה הפוסק האחרון. איך אמר אהרן ברק, הכל שפיט, והשופט הוא ה, זה שיכול, וצריך להחליט בכל תחום ותחום. לא מקובל, בטח לא בדמוקרטיה. ב-1976 כן. אהרן ברק הגדיר את זה שתפקידם של השופטים זה להיות... הארכיטקטים לשינוי חברתי, נכון. שזה משפט מזעזע. נכון. כי זה משפט קלאסי של כל רודן במהלך ההיסטוריה, שבו בצורה כזו או אחרת, הוא היה בטוח שהאידיאולוגיה שלו היא האידיאולוגיה הנכונה, אם זאת האידיאולוגיה הסוציאליסטית, הפשיסטית, הוא היה בטוח שהוא עושה את הדבר הנכון, וכל האמצעים קשרים כדי לעשות את השינוי החברתי הזה. Ha... חשוב מאוד שהבאת את המשפט הזה, זה משפט שהוא אמר אותו עוד הרבה לפני, כן, שהוא הגיע למעמד הרם שלו, הוא גם היה מעמד גבוה, אבל היה יועץ משפטי, אבל עוד לא הגיעה למעמד שלו. אנשים אה, לא מכירים את הציטוט הזה, חשוב מאוד להכיר את הציטוט הזה, ולהבין מאיפה מגיעה כל התפיסה הזאת ש, אה, של השמאל בעצם. שבאה. אה... זו תפיסה שאומרת, אנחנו יודעים מה נכון. בניגוד לגישה שדוגלת בביזור סמכויות, ובביזור הכוח, mm -hmm. זאת גישה שאומרת, אנחנו לא יודעים איך חברה פועלת. Okay. אנחנו, החברה האנושית היא חברה מסובכת, היא חברה שלא תמיד היא מתנהלת בצורה אורגנית, ולכן אנחנו לא יכולים לכפות מלמעלה ללמטה, דרך חוקים, דרך סתימת פיות כזו או אחרת, להוביל תהליכים חברתיים. נכון. לא, תהליכים חברתיים הם מלמטה, ואנחנו לא יכולים להכיל. שום ערך מלמעלה ללמטה. התפקיד היחיד של חוקים זה פשוט לא לפגוע איש ברעהו, הסדרה חברתית, אבל לא להנחיל ערכים, כי אנחנו לא יודעים מה ערכים. בניגוד לאנש... לשמאל בשנים האחרונות, וזה לא השמאל הליברלי, צריך לומר ולעשות את ההפרדה הזאת, השמאל הליברלי באמת הוא שמאל שטוען, אנחנו לא יודעים מהם מה הערכים הנכונים, ולכן אנחנו לא נכפה. בשנים האחרונות, השמאל הוא לא ליברלי בהגדרה. זה שמאל שטוען, אנחנו יודעים מה הם הערכים הנכונים. מה זה הנכונים. ליברליות, אנחנו, אנחנו יודעים, מה זה, יודעים מה זה ליברליות, אנחנו יודעים מה זה זכויות אדם. אנחנו, גם אם נבחרי הציבור נתנו את הפרשנות שלהם, אוקיי, תודה, אנחנו יודעים יותר טוב מכם, ולכן אנחנו עכשיו נפסול את החוקים, ואנחנו נכפה שינויים מלמעלה ללמטה, וזה מתומצת. במשפט הזה של אהרון ברק, שתפקידם של משפטנים ותפקידו של החוק זה לעשות אה, אה, שינויים חברתיים. וזה מתקשר, סתם גם הרבה פעמים אני מדבר עם, עם, אה? עם, עם חברים קרובים, בכל הקשור למאבק של, על האקלים, החד פעמי וכל השיח הזה. וזה משום המובן מאליו שתפקידו של החוק זה להוביל שינויים חברתיים. ולא! לא, תפקידו של החוק זה שאיש לא יפגע ברעהו, זה טו. כן, אז קודם כל זה נכון, בוודאי, אבל גם פה יכולות נגיד להיות שיטות שונות, וגם אם המחוקק נגיד החליט... שונות. אז המחוקק יכול להחליט מהשיטה, מה כן, השיטה, מה השיטה החוקית גם מחוק, שלו. גם אם מחוקק מחליט על... נכון, בוודאי, זאת אומרת, גם על השיטה החוקית, וגם אם מחוקק נגיד מחליט לכיוון מסוים ללכת... ו ו לקדם איזושהי אג'נדה שהיא פוגעת בחברה, כלים חד פעמיים למסות אותם יותר, אתה יודע מה, החלטה שהמחוקק יכול לקבל, זכותה של המחוקק לקבל את ההחלטות האלה, העם החליט אחרת, מגיעה ממשלה אחרת, היא מבטלת את החוק. נכון. לעומת זאת, לעומת זאת, כשיש לך איזה ארכיטקט חברתי כזה, שאגב זה מתחבר מאוד לפרוגרסיביות, זה בדיוק חלק מהפרוגרסיביות העולמית, במינון כזה או אחר, אבל זה מתכתב. בגלל זה אני אומר האליטות האלה, יש את הספר הנהדר של גדי טאוב, הניידים והנייחים, הניידים מתכתבים ביניהם, זאת אומרת יש לך אותה אליטה חברתית שהעוגנים האידיאולוגיים שלה, שעליהם מסתכלת עם פריז, רומא, לונדון, ניו יורק, שמה, יש להם את החברים באליטות שמה, העם, מה, עליה, מה חושב עליהם, העמך ישראל, זה בכלל לא מעניין אותם, הילידים האלה, הם, הם צריכים, צריכים בכלל לחנך אותם. ו וכך אתה בעצם איזה אותה התנגשות היא מגיעה דרך אותו דרך אותו, אותו מאבק בין האימפריאליזם לבין הביטוי הלאומי וממילא אותו אימפריאליזם הוא, מב... הוא מפרק את האחווה הלאומית ממילא זה מגיע ביחד כשאתה והאחווה הלאומית אם אתה מתחבר לחזון לאומי אם אתה מתחבר לתפיסה הלאומית בכלל היא קודם כל צריכה להיות להחזיר את האחווה הלאומית אותה ברית גורל, ברית ייעוד של עם ישראל, לדבר על שני הדברים האלה מתוך הבנה שאנחנו רואים. עם אחד ו... וזה המאבק הגדול. וצריך גם לומר, האחווה הלאומית והליברליזם לא יכולים להגיע בלי ענווה. זאת אומרת, ענווה כלפי המושג של ערכים ושל צדק. להבין שאנחנו לא יודעים הכל. וכשהאחר מחזיק בדעות שונות, צריך לקחת בחשבון שאולי הוא צודק, וזה מה שמבסס את האחווה הלאומית. כי אם רק אני אחשוב שאני הוא הצודק, אנחנו לא נוכל כאן לקיים קיום משותף. וזה גם מה שמפתח ליברליזם. ואני רוצה לשאול, הזכרת את הצעת חוק הראשונה שלך, בתיקון מערכת המשפט. לא, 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 זה אולי עוד בין סבלנות לפלורליזם. אז הזבלנות זה שאני מוכן ללשון לסבול, אני סובל. אמנם סובל, אבל מקשיב לך, מחבל אותך, רוצה לשמוע את העמדה שלך, שהיא בהכרח, אנחנו יהודים כנראה לא מסכימים על כל דבר, אבל אנחנו יכולים לשבת ולדון ביחד. הפלורליזם אומר, כולם אותו דבר, כולם זה, ובהכרח בסוף הוא מגיע לזה שצריך לקבוע הרי מי צודק. ואז האדם הנאור מחליט מה המדרג הנורמטיבי שלו. ומכאן ש... הדרך לעריצות היא כלומר, קצרה. קצרה מאוד. אני חושב שאנחנו באבק איתנים, אנחנו חייבים לנצח. אני אומר גם, זה, יש פה נקודת הל- אל חזור משתי סיבות, א' כי יש לנו הזדמנות, יש לנו פה ממשלת, קואליציה ימונית, קואליציה שמחויבת והוא, והוא בא מוכנה ליישם את השינויים האלה, ומהצד השני, אם אנחנו לא נעשה את זה, הם יבטלו גם חוקי יסוד. הם יבטלו כל דבר, לא יהיה משמעות לכלום, אני, עם החליפה הזאת תהיה חליפה ריקה. יהיה בתוך האדם שאולי מקבל משכורת ורכב ולשכה והכל יהיה נחמד ואני, ואנחנו נצעק אחד על השני במליאה אבל בסוף הם יפסקו מה שהם רוצים זה מדינת ישראל אנחנו הגענו לנקודה שזה או שמחזירים את הדמוקרטיה או שאני אני לא יודע לאן אנו באים ואנחנו מבינים וזה סכנה למדינת ישראל כמדינה דמוקרטית וכמדינה יהודית גם כי עוד פעם המאבק הוא פה גם ביסודו הוא המאבק על המדינה היהודית הוא מאבק על הלאום כשהשמאל רוצה שהמערכת המשפטית תשלוט הוא רוצה וכשהם מקודמים על ידי וכשמדינות המערב כשמדינות אירופה מממנות בסכומי כסף אדירים דווקא עמותות שמקדמות אג'נדה שמאלנית זה לא בגלל או, זה לא בגלל שהמצב הזכויות אדם בישראל הוא קטסטרופלי כן יש עמותות שמקדמות. <אם, <בהם> אם כי אני עכשיו עושה באוניברסיטה קורס שנקרא זכויות אדם ביחסים בינלאומיים. טוב, אני לא יודע אם זה טוב שאני אומר את זה בתקשורת, אבל המרצה שלך מייל מכותב לכולם על זה שאנחנו הולכים לימים שחורים לעתיד מדינת ישראל. אנחנו צריכים לפקוח עיניים, לראות שזכויות האדם לא נפגעות, ו... הבכי והנהי של אותם אנשים שבטוחים שזכויות האדם הולכות להיפגע בזמן שהם לא מוכנים להבין שיש פרשנות אחרת לזכויות אדם כי בפרשנות שלהם זכויות אדם אחרות נפגעות. כן, למשל הסוגיה של המהגרים mm -hmm. שדואגים לזכויות אדם שלהם יותר מזכויות האדם של האזרחים, של התושבים עצמם, והם לא מוכנים לקבל את זה. אם תרצה הזכרנו קודם את ה... אחד הדברים אולי שבאמת היו הכי חזקים שהשפיעו עליי באופן אישי גם וממילא את כל העשייה הציבורית שלי זה בתקופה של העקירה מגוש קטיף אתה יודע מה ויכוחים פוליטיים יכולים להיות בלי סוף דיברנו על השמאל אני, אני נוכחתי לדעת שלשמאל אין מעצורים בתקופה ההיא כשהמערכות שהיו אמורות לשמור על זכויות האדם הפכו להיות המערכות הכי דרקוניות לדיכוי זכויות אדם שלא היה כדוגמתו בישראל זה לא רק עשרת אלפים אנשים שגורשו מביתם לתוך פחי אשפה זה גם המעצרים ההמוניים זה מעצרים של קטינים וקטינות יהודות מותח בייס הושלכו למעצרים עד תום ההליכים זה ה... ואני וה... זוכר וה... את הדיווח והתקשורת מדווחת שאלימות שעל... המתנחלים או אלימות המתנגדים וה... והמערכות המשפט במקום לתת ברקס נותנות גז, ואומרות לממשלה תמשיכו, זאת אומרת, אתה מבין שבסוף זה הכל כסות למאבק שהוא אם נחזור לרון פונדק להעביר את ישראל מיהוד, מי יהוד בה, לישראליזציה למדינת כל אזרחיה, למדינה שזה המאבק, זה הוא לא השתנה, זה אותו מאבק שממשיך איתנו והולך איתנו עד היום ואז אני נוכחתי לדעת שכל הערכים ההומניסטיים והדמוקרטיים זה, זה הכל כסות בסופו של דבר לביצוע ולמדיניות ולהפיכת ישראל למשהו אחר, משהו למדינה שהיא בקצה בסופו של דבר ללא זהות. ועל זה... מדינת כל לאומיה. כל לאומיה, כל אזרחיה, כל מה שאתה תרצה, כל מסתנניה, כל מה <laughs> שאתה... you name it. אז לסיום, אריאל, אני רוצה לשאול אותך שאלה שכל האורחים בפודקאסט נשאלים. מה יהודי בעיניך? מה מסמל בשבילך יותר מכל? את היהדות. אמונה, ואני אסביר. להיות יהודי מבחינתי זה להבין שלהאמין שתמיד אפשר לשנות. אפשר לשנות, אפשר לחלום על ציון אלפיים שנה ולהאמין שזה אותו יקרה. אפשר, מדינת ישראל הוקמה על ידי האמונה שאפשר לייבש פה ביצות ולהפריח את השממה <coughs> ולקבץ גלויות. והמחתרות זאת אמונה שאפשר ל... ואחרי השואה שיש תקומה גם אחרי השואה זאת אמונה שאפשר לקום אחרי... גם אחרי השואה זאת אמונה ששארנו צריך אויבים רבים זאת אמונה בכוח שלנו להפוך את המדינה הזאת למדינה משגשגת ואת העם הזה את כל העצמות היבשות האלה להקים אותם פה לתחייה זאת אמונה שהמציאות תמיד יכולה תמיד אפשר לתקן ו... וזה, זה היה, ויש לנו, יש לנו ייעוד, יש לנו מטרה, אנחנו יכולים לבוא ולפעול ו, ולעשות טוב יותר ולתקן, אף פעם לא להתייאש. זאת אמונה גדולה גם באדם, שהאדם יכול. אמונה באדם, ואמ, זאת אמונה, הרב זקס זצ"ל, קראתי פעם שאומר שהגדולה היא לא שהאדם מאמין באלוהים, אלא לדעת שאלוהים מאמין באדם. זה ממש עוצמתי. אחרי אבל... הכל הוא מאמין בנו. נכון, זאת האמונה. למרות כל הכישלונות, כל הדברים, הוא עדיין מאמין בנו, ואנחנו יכולים לעשות את זה. אריאל קלנר, תודה רבה שהתארחת, לעונג ולכבוד רב. תודה רבה שמעון.